אהלן, אוי, היום זה יום מיוחד, זאת אומרת, בטרנזיטים ביום מיוחד, אני מקליטה את הסרטונים האחרונים מראש, כיוון שאני אוטוטו טסת לי לאמסטרדם, אז בזמן שהשמש תיכנס לצלב מיכל האהבה, אני באמסטרדם ואני אחגוג את הסלף לאב שלי שם, אוי, אני אוהבת את הצלב הזה, אני אוהבת את השערים האלה. בואו נראה מה קורה אחרי שגמרנו להתעסק בהם, במשברים ובעימותים וגדלנו מהם, אז אנחנו צוללים לתוך מיכל האהבה, the vessel of love, השמש תיכנס לשער 46, שער אהבת הגוף, ותהיה מקורקעת בשער 25, שער אטום, אהבה אוניברסלית. ומי שמקשיב לי הרבה זמן יודע כמה אני מאוהבת בצלב הזה. אז בואו נסתכל קצת יותר לעומק. אהבת הגוף. Pushing upward, דחיפה כלפי מעלה, כן? Good fortune that may be perceived as a result of serendipity, but derives from effort and dedication. המזל המבורך אשר יכול להיראות כאילו שהוא נוצר מ... סרנדיפידיות, להיות במקרה במקום הנכון ובזמן הנכון, אבל למעשה נובע ממאמץ ונחישות והקדשה, כן? Dedication, נחישות. אהבת הגוף. השער הזה מאוד מאוד מיוחד. קודם כל, הווסל, בואו נגיד עליו כמה מילים, מיכל האהבה. אז מיכל האהבה הוא אחד משני הצלבים שנמצאים במרכז הג'י, זה מרכז מאוד מיוחד, אלה צלבים מאוד מיוחדים, הם מחזיקים את כל הגלגל, הם מקושרים למבנה של הגלגל, הם חשובים ביותר, שני צלבים מאוד מאוד חשובים, וצלב מיכל אהבה מדבר על ארבעה אספקטים של אהבה, אבל כולם אינם אישיים, זאת אומרת, זאת אינה אהבה אישית. ארבעת שערי הווסל הם נקראים loving gates, הם שערים שאוהבים, זה הקטע שלהם, זה שער אוהב, וכמובן זה מאוד מאוד מבלבל גם את האנשים שנושאים את השערים האלה וגם אנשים אחרים סביבם כמובן, כי האהבה הזאת, ואנחנו יודעים שהאהבה ב-human design זה לא רגש, זה לא אני אוהב אותה כי יש לה שיער, אני מרגיש שלי, היא עושה לי, לא, כל זה אנחנו יודעים, זה נובע ממקומות אחרים במכניקה. אבל אהבה היא מהות, והמהות הזאת נמצאת במרכז הג'י, שערי הצלב האלה מייצגים את הפנים השונות של אותה אהבה שהיא מהות והיא אינה אישית, זאת אהבה אינה אישית. בואו נדבר על אהבת הגוף. קודם כל, זה שער מאוד מעניין 46, כי אחריו בגלגל נמצאים כל שבעת שערי הספלין, והספלין הוא כמובן אודות בריאות, ואנחנו מיד רואים שבעצם השער הזה מחובר ישירות לבריאות, זאת אומרת, קודם כל, אהבת הגוף זה לדאוג לגוף שלנו, כן? זה השער שמייצג את הבשר. אם אנחנו מדברים על הווסל, כן? על אותו קד, על אותו מיכל, אז... יש לו כל מיני אספקטים, כן? יש לו את האורה, השער 15, זה הבחוץ, זה הדפנות החיצוניים של אותו דופן, זה אחד או אחת. אני מהמרת שזה דפנות חיצוניים, אני מזמינה את בעלי ערוץ השיפוטיות לבדוק אם צדקתי, דופן אחד, אני מהמרת, אז שער 15 שמייצג את האור הוא הדופן החיצוני של אותו וסל, של אותו מיכל. 46 הוא הדופן הפנימי, הוא הבשר, ממש הבשר, הגוף, כן? אנחנו יודעים שאנחנו לא נגמרים בגוף, אנחנו נגמרים באורה. אז יש לנו את האורה מבחוץ, הבשר מבפנים, הגוף עצמו. הדם שזורם בפנים, זה תכף מדבר עליו, שער אהבה אוניברסלית. וה-10, כן? שער אהבת העצמי, הוא הפייה שדרכו נשפח כל מה שיש בווסל החוצה, אל העולם, ומבטא את עצמו בעולם. אז אנחנו מדברים פה על הגוף, על הבשר, על הפלש, כן? ואהבת הגוף, השער הזה שייך למעגל הקולקטיבי החש, החווייתי,
ואנחנו יודעים שהוא שייך לערוץ הגילוי, שמדובר על לקפוץ, להתחייב, כן, to say yes, להגיד כן, ולקפוץ למצולות של התנסות, התנסות חווייתית שבתומה נלמד על עצמנו, והכל סייקלי, כן, כי אנחנו מדברים על המעגל הקולקטיבי החישה, מעגל החישה, אבסטרקטי, כן, וכשמדובר פה על אהבת הגוף, זה מדובר על ללמוד לאהוב את עצמי דרך הגוף שלי, וכמובן, בגלל שזה שייך לרבע הדואליות, דרך הגוף שלי יחד עם גופות אחרים. זאת אומרת, שוב, זה לא אישי, זה לא אני אוהב ספציפית את הגוף הזה, הגוף הזה עושה לי את זה, לא, אלא אני לומד, חווה משהו עם גופות אחרים כדי לאהוב את עצמי. אז גם זה נורא נורא מבלבל, כי זה ערוץ, הרבה פעמים, שוב, אני לא רוצה לכליל, אבל הרבה פעמים כשיש שני אנשים שמתחברים בחיבור ביניהם, שלאחד אחד נושא את שער אהבת הגוף, והאחר נושא את שער מצולות, שער אמירת הכן, זה חיבור שהוא מאוד חושני. שוב, לא מוצאים דברים מהקשרם, אבל זה יכול לבטא חיבור מאוד חושני, וזה לאו דווקא שהבן אדם הזה ספציפית הוא בן הזוג האידאלי, לא, זה הגופות האלה צריכים להתנסות זה עם זה וללמוד לאהוב את עצמם דרך זה. אז יש לנו שבוע של אהבת גוף, של נחישות, של דחיפה כלפי מעלה, של לרצות להצליח במקומות שאחרים נכשלו, או להיכשל במקומות שאחרים הצליחו, אז זה מאוד מאוד כיפי. שער כיפי, וכמובן שוב, רבע הדואליות, הרבה חושניות באוויר, כן? יכול קצת להטעות, החיבורים האלה יכולים להטעות בגלל האווירה שנותן נפטון, עוד עם הקו הזה, אהבה, כן? שער המשפחה, שער החברות, ויכולים לחשוב שזה סיבה להתחתן או משהו, אז תיזהרו, זה רק אהבת הגוף, שיש לה מימד ענק, אבל היא לא שייכת, זה התנסות, אתם זוכרים, מעגל קולקטיבי התנסותי לא קשור ל... דבק, טרייב, משפחה, ילדים והתחייבויות. שער 25, שער אטום, אינוסנס, כן? אהבה אוניברסלית. זה שער מאוד מאוד מיוחד. אם אמרנו שארבעת שערי הווסל הם אינם אודות אהבה אישית, אז הכי לא אישי מכולם זה 25, זה שער אטום, כי זאת אהבה אוניברסלית, זה הכהן הגדול. הכהן הגדול אוהב את כל מאמיניו, רק בגלל שהם פשוט הגיעו לשם, הם באור שלו, והתפקיד שלו זה לאהוב אותם. אתם זוכרים, loving gates, שערים אוהבים. אז אותו כהן גדול אוהב את מאמיניו או את מלוויו, אותו שמן אוהב את החפצים שהוא מתעסק בהם, כן, יכול, זה שער שזאת אהבה שיכולה לאהוב חפץ יותר מאשר בן אדם, וזה נכון, אני כמובן, אני נוסעת את הערוץ המלא, כן, ערוץ החניכה, וזה הצלב שלי כמובן, השמש שלי בצלב הרגיל יושבת על שער 10, אבל בקירון ריטרן הצלב שלי יושב על שער 25, אני כל כך מבינה את זה, אני חווה את השערים האלה מאז הקירון בצורה כל כך עוצמתית, זה פשוט לא יאומן, אז המקום הזה של פשוט לאהוב את הכל, לאהוב כוס, לאהוב את המיץ הזה שאני שותה, לאהוב את החפצים שלי, חברים הקרובים שלי יודעים שאני נותנת להם שמות, וזה שער מאוד מאוד מבלבל, כי מצד אחד הוא גם, הוא מאוד, מאוד עוצמתי, זאת אהבה מאוד עוצמתית, תסתכלו, הוא מסתכל על שער השוק, 51 באגו, זאת אומרת, הוא יכול להכיל את השוק של האגו, כמובן, הכל זה this and that, תלוי איך אנחנו חיים, אבל, זה, אבל יש פה את הפוטנציאל להכיל את השוק של האגו כדי לגדול, זה שער רוחני, כן, זה שער של אהבה רוחני, ומצד שני, כל האנשים שנושאים אותו, הם מפזרים אותו, זאת אומרת, שוב, גם מאוד מאוד תלוי איפה בדיזיין, כן? אבל באופן כללי, זאת אהבה שמוקרנת החוצה אל היוניברס, כן? ואז אפשר שוב מאוד מאוד לטעות, וגם אותו אדם יכול לחשוב שהוא אוהב את הבן אדם שעומד מולו באופן אישי, וגם אנשים מסביב מאוד מאוד טועים, מאוד טועים. זה מבלבל את שני הצדדים מניסיון. אז אנחנו הולכים להרגיש את שני האספקטים האלה של אהבה באופן מאוד מאוד חזק.
מה שעוד יקרה זה שוונוס תיכנס לשער הקדרה, שער הערכים בספלין, שער החמישים, שאתם רואים בתוך הקדרה הזאת מתבשלים כל מיני סוגים של ערכים, וגם שער האחריות וגם הפחד מהאחריות. מה שעוד קורה שאורנוס מתקדם בדרכו, הוא נמצא עכשיו בקו השלישי, סליחה, הוא לא מתקדם בדרכו, הוא חוזר קצת אחורה, הוא ברטרו, הוא בקו השלישי, והקו השלישי של השער המיוחד הזה, שער סיומים, שער צמיחה, הקו הזה נקרא, זה הקו היחיד בכל ה-384 הקווים של הרי ויצ'ין, שנקרא עצמו ניסוי וטעייה, trial and error. ופה, בגלל שאנחנו מדברים על שער הצמיחה, ושוב, זה מאותו מעגל של שער אהבת הגוף, כן, אנחנו מדברים על ה-human experiential way, על המעגל החווייתי הזה, ההתנסותי, אז מה שנותן לנו להבין השער הזה, זה ששום סייקל לא יכול לעבור, שום צמיחה לא יכולה להתרחש ללא ניסוי וטעייה, והשיעור של הקו הזה זה האם אני מקבל את הטעויות כחלק מהתהליך או לא. מאוד מעניין הקו הזה, מאוד מעניין, הוא גם מתחבר אליי בדיוק באיזה מקום מדהים, אז אני אוהבת אותו. אז ברוכות הבאות הטעויות שיעזרו לנו לגדול. מה שעוד יקרה, זה שוונוס אחרי שהיא גמרה לבחוש בקדרת הערכים, היא עוברת לשער שער משחק המשחקים, שער לוקח הסיכונים בספלין, וזה קורה ב-25 לחודש, ומתחברת שם עם פלוטו, והם יוצרים את ערוץ המאבק, אז אנחנו נחוש את ערוץ המאבק האינדיבידואלי שלוחם למען עקרונותיו, ובנות סלף לוחם על כל דבר, מתנגד לכל דבר, מציק לכל דבר, אז קצת תהיה intention, מה שנקרא, intensive. מה שעוד קורה ב-25, זה שאנחנו נזכה לחוות ביחד את מרס בשער 10, שער אהבה עצמית, יחד עם שני שערי אהבה שנמצאים בשמש ואדמה, זה לא יהיה להרבה, זה יהיה ליומיים קטנים עד שהשמש תצא, אבל שער 10 כמובן ימשיך קצת, מרס ימשיך להיות בו קצת, אני חושבת, זה שער מאוד מיוחד, כמובן, התנהגותו של העצמי, שער 10, שמדבר על אהבה עצמית או לא. השער הזה נותן את האיכויות שלו לפרופילים, כן? ששת הקווים שלו נותנים את האיכויות להתנהגות הפרופילית שלנו, זאת אומרת, אותו חוקר ואחר כך נזיר ואחר כך קדוש מעונה ואופורטוניסט ו... כופר ורול מודל זה הכל הקווים של שער 10. שער 10 מתחבר בפוטנציאל לשלושה שערים הרמונים, כן? הוא יכול להתעורר אל עכשיו, אם הוא מתחבר לשער 20, הוא יכול לדעת איך להתנהג אינטואיטיבית כדי לשרוד, אם הוא מתחבר ל-57, ואם הוא מתחבר ל-34 שער העוצמה, אז זאת העצמה של הכיוון. של האמונות שלו, האמונות של תגובת הסקרל. שער מאוד מאוד מיוחד, זה תמיד this or that, כן? זה אהבה עצמית או לא, אהבת הגוף או לא. וכמובן שמניסיוני, ככל שאנחנו חיים יותר את מי שאנחנו, ומשחררים את הפנטזיה להיות מישהו אחר, אז האהבה עצמית שלנו הולכת וגוברת. שער 10 גם מדבר על... לאהוב להיות בחיים, לאהוב להיות בעולם הזה, לא משנה מה רואים, ואתם מכירים אותי עם, עם המרקורי שלי בשער הדיכוי, בקו של חוסר התוחלת, אני מאוהבת בחיים, חסרי התוחלת האלה. אז זה מה שצופן בחובו השבוע שלנו, ואני, מהרגע שנודע לי שאני נולדתי בצלב הווסל אוף לאב, אז נורא נורא צחקתי, כי כשהסתכלתי במילון לראות מה זה וסל, כי זכרתי שווסל זה מין ספינת מלחמה, אז בדקתי וראיתי שיש לזה כמה מונחים, כמובן, אז אחד מהם זה באמת ספינה, אז אותו מיכל אהבה מבחינתי הוא נקרא ספינת אהבה, וכשאני צוחקת על ספינת אהבה שלי, אני כמובן נזכרת בתוכנית הזאת, כל האנשים בגילי
באזור גילי ומעלה, הזכרו את התוכנית המשעשעת הזאת, שכשלא הייתה לנו בחירה בטלוויזיה, זה מה שראינו. אז, אז זה מה שאנחנו הולכים לחוות. וכמובן, אם אנחנו רוצים לטפח את אותה אהבה עצמית שהיא בסיס לכל החיים האלה, כן? אהבה עצמית שהיא מתבטאת גם באהבת הגוף, גם באהבת החפצים שסביבנו, כן? בכל דבר, וכמובן לאהוב להיות בחיים, לאהוב את אותו כלי שאנחנו נמצאים בו, בלי לשפוט אותו, בלי לרצות להיות מישהו אחר, בלי להגיד, אתמול מישהי כתבה לי, שלחה לי את המפה שלה עם ערוץ אחד ואמרה לי, אוי, תראי איזה עצוב, אין לי בכלל מנויים מוגדרים, לך יש יותר, אמרתי לה, כתבתי לה, יקירתי, כל אחד בורח במשהו, בורח, וברגע באמת שאנחנו מתמסרים ולומדים לאהוב את המגבלה, אתם זוכרים? מגבלה זה הגוף שלנו, מגבלה זה החיים שאנחנו בתוכם, ברגע שאנחנו נכנעים למגבלה, אנחנו הולכים לפי האסטרטגיה של הטיפוס שלנו, אנחנו נותנים לסמכותנו הפנימית או לתהליך קבלת ההחלטות שלנו, לקבל את אותן החלטות ולנווט אותנו בחיים, ואנחנו ישנים לבד, אז הפרח שבנו הולך וצומח, ובקירון הוא באמת, בתקופת הקירון, בסביבות גיל 50, הוא באמת יכול להתחיל לפרוח, וזה לעולם לא מאוחר מדי, אני רואה גם אנשים שנכנסים ליום הדיזיין הרבה אחרי גיל 50, וגם מתחילים לאט לאט לפרוח. אז בואו נשקה את עצמנו בהרבה אהבה, ונתראה עוד כמה ימים. ביי ביי.